כל אומנות שבעולם אין עומדת לו אלא בימי ילדותו, אבל בימי זקנותו הרי הוא מוטל ברעב. כל מקצוע שאדם יעשה אם לא הפנסיה של היום וכולי, אבל תורה אינה כן. עומדת התורה לו לאדם בעת ילדותו בצעירותו, ונותנת לו אחרית ותקווה בעת זקנותו. בעת ילדותו מה הוא אומר? וקובע אדוני יחליפו כוח יעלו עבר כנשרים, כתוב בישעיה. בזקנותו מה הוא אומר? עוד ינובון בשיבה דשנים ורעננים יהיו. השתבח הבורא, תודה להשם, מזמור לתודה. הדרן הלך מסכת קידושין והדרך חלן, בלי נדר. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתה חלן. לה נתנשם מנך מסכת קידושין ולה תתנשם מנן. לה בעלמא הדן ולה בעלמא דעתה. הדרן הלך מסכת קידושין והדרך חלן. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתה חלן. לה נתנשם מנך מסכת קידושין ולה תתנשם מנן. לה בעלמא הדן ולה בעלמא דעתה. הדרן הלך מסכת קידושין והדרך חלן. דעתן הלך מסכת קידושין ודעתה חלן. לה נתנשם מנך מסכת קידושין ולה תתנשם מנן. לה בעלמא הדן ולה בעלמא דעתה. כל מי שפה כאילו סיים את כל המסכת בסיום מסכת. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולעבדנו, שתהא תורתך אומנותנו בעולם הזה, ותהא עמנו לעולם הבא. חנינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, חי בר פפא, ארבע מרי בר פפא, רפרם בר פפא, רכיש בר פפא, סורחב בר פפא, אדה בר פפא, דרו בר פפא. הערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפי עמך בישראל, ונהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מאויבי תחכמני מצוותיך, כי לעולם היא לי. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא נבוש. לעולם לא אשכח פחודיך כי בם חייתני. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן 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 סלע ועד. מודים אנחנו לך אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש מהכולל שיחד עם יניב בן משיח, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים, אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים דברים בטלים, אנו עמידים והם עמידים, אנו עמידים מקבלים שכר והם עמידים והם אינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר ודאי אלוהים תורידם לבאר שחת עד שת עמים מרמה לא יחצו מהם ואני אבטח בך. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו, כשם שעזרתנו לסיים מסכת קידושין, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, להצלחת כל חברי הכולל בישועה גדולה, וזכות כל התנאים והאמוראים תלמידי חכמים יעמוד לנו ולזרנו, שלא תבוש התורה מפינו ומפי זרנו וזרע זרנו עד עולם, תתקיים בנו ותהלכך תנחה אותך בשוכבך תשמור עליך והקיצות תשיחך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה בשמאלו עושר וכבוד. אדוני אוזנמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דיו עתיד, להתחדתה ולחיה ותיה ולהסקה יתהון לחיי עלמא, ולמבנה קרתת ירושלם ולשכללה יחלה וגבה, ולמעקר פולחנה נוכרה מנהרה ולהטבה פולחנה תשמע אל העטרה, וימליך קודשה בריחו במלכותה ויקרא, ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. וחי יתחון וביום לכון וחי יתחון בית ישראל, בא עגלה ובזמן קריב עמו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם מעל מיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ותהדר ותעלה ותהלל, שמי דקודשה בריחו ואלה מן כל ברכתה אשר נתתי, שבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל כל תלמידי תלמידהון ועל כל מאן דעסקין ברתה דיבה התרא קדישה בארץ ישראל ועדן בכל אתר ואתר. יהי לכל אלון של אמר רבה חינה ונזדה ורחמי וחיי ערכין ומזוני רווחי ופורקנה מתקדם אברון דבשמיה והרעב אמרו אמן. יהא של אמר רבה מן שמיה חיים טובים, חיים ושבע וישועה ולחמה ושזבה ופרג ולא ושרחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום דברומה ורחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אני קטן אבל לכוח הגמרא יהי שם אדוני יברך ועד עולם, מי שיברך ועודנו הקדושים הטהורים אברהם יצחק ויעקב, יברך את כל בחורי הישיבות וכל הישיבות בעולם היהודי כולו, על כל גווני הישיבות בעזרת השם, ואת כל חיילי צבא הגנה לישראל מערכות הביטחון. מלכת עלמא יברך יתכון ויזכה אתכון ויציל אתכם מכל פורענות, וישמור על חיילינו וכל אשר יפנו יצליחו, וקוים בהם הפסוק כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. אמן. תודה תת מזמור לתודה, תודה יניב על הזכות, תודה. יהודה שוקרון מחיאות כפיים. רגע רק שנייה.